פרק י"ב, פסוק ז'. וירא השם אל אברהם, ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת, ויבן שם מזבח לשם הנראה אליו. רש"י לומד שהמזבח הזה היה מזבח של תודה, להודות לבורא עולם. המזבח של תודה. אבל בואו נראה את הפסוק הבא. ויתקן שם אברהם קדם ויתן ויתר לא זוכר מים ועם קדם ויתן שם מזבח השם ויתר בשם השם. פה זה מזבח אחר. מזבח מלמד. ויקרא בשם השם. תרגום מתרגם וצלי, מתפלל. אתה מתפלל, הוא לומד ככה, יש מזבח להודות השם, יש מזבח להתפלל השם, אבל במדרש כתוב אחרת. אל תקריא ויקרא, אלא ויקריא ללמד. המזבח הזה נועד ללמד, לא רק להתפלל שם. אנחנו רואים שתפילה וקורבנות זה דבר אחד. שלמה המלך עשה את בית המקדש כשהתפנה בבית המקדש, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא בקשר לשמוע את התפילות, וגם ישעיהו אומר, כי ביתי בית תפילה יקרב בעולם. קורבנות זה להתקרב לבורא עולם, והתפילה זה אחד מהדברים הכי מקרבים את האדם אל בורא עולם. חשבתי שפה רבית המדרש, לא רבית המדרש, אבל לא משהו ככה. אל תקריא ויקרא, אלא ויקריא. זאת אומרת, שלושה דברים יש כאן. השפע האלוקי של הלימוד, סנהדרין הגדולה יושב בלשכת הגזית. למה? על יד המזבח, אומר רש"י. רש"י בשמות, לא שם בפרשת שמות, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הסוף של הפרשת יתרו, זה לא תלה במעלות המזבחי. אנחנו אלה משפטים שאתם עושים לפניהם. למה נסמכה פרשת משפטים לפרשת המזבח? שהסנהדרין צריכים להיות שם, ליד המזבח. זאת אומרת, הקדושה של המקום משפיעה על לימוד התורה. כמו שארץ ישראל משפיעה יותר מכל מקום אחר. זהב הארץ הטוב, אין תורה כתורת ארץ ישראל. ירושלים עוד יותר עיר החוכמה, בית המקדש עוד יותר. לכן, אני חושב שפה הוא בנה את המזבח, גם שקדושת המזבח תאפשר לו יותר להשפיע על אחרים. ויקרא, מלשון ויקריא. זאת אומרת, הסברנו כאן לפני המזבח, את שם המודיע את אלוקותו לבני אדם, כי בואו כזבים היום אל אדם, ולא אמרו לשמוע. עכשיו בא לארץ ישראל שהובטח בו, ברוך הוא ברכך, היה למות ללמד ולפרסם באלוקות. וכן אמר הכתוב ביצחק, אשר הלך אל הגרם והובטח לו, בנה מזבח ויקרא בשם השם. כי בא במקום חדש, אשר לא שמעו את שמו ולא ראו את כבודו, והגיד את כבודו בגויים ההם. הוא מסביר, אצל אברהם עשה מזבח, יצחק עשה מזבח, יעקב כבר לא היה תקוף מזבח, כי כבר היה לו משפחה דג שלמה, ועל ידי זה נתפרסמה אמונה בכל ארץ כנען. או מביא את המדרש. וכן אמרו בראשית רבה, מלמד שיקריא שמו של הקדוש ברוך הוא בפי כל בריאה. אל תקרא ויקרא אליו ויקריא, פרסם את הקדוש ברוך הוא. אז למה צריך מזבח? המזבח זה כמו שאנחנו רואים, שהתורה באה דרך, השפעת התורה באה דרך אוהל מועד, ודרך המקדש. ולכן כאן, אברהם אבינו עשה מזבח, ככה אני רוצה לפרש את העניין הזה, אבל אז יש לי קצת בעיה עם הפסוק הקודם. בפסוק הקודם כתוב רק, ואם אין שם מזבח, השם הנראה אליו. אז רש"י לומד
לא כתוב על ההבטחה, אלא נראה אליו בגלל שזה מזכיר מה היה נראה אליו, מה הגילוי היה. הגילוי היה שהיה ההבטחה קודמת, לכן הוא רוצה להגיד שזה מזבח של תודה. וגם הרמב"ן אומר גם כן תודה, אבל תודה מסוג אחר. רש"י לומד שהתודה הייתה על צורת הזרע ועל הארץ. הרמב"ן אומר אחרת. וטעם לשם הנראה אליו, כי הודה לשם הנכבד, וזבר זבח תודה על הגילוי עצמו, כי עד עכשיו לא נראה לה לשם הנראה תודה אליו במראה ולא דבר זה. אבל כשנאמר לו, לך לך בחזרה, זה היה בחלום הלילה באורך הקודש. וכאן הוא כבר זכה לגילוי מדרגה יותר גבוהה, אז על זה הוא הקריב את הקורבן, להודות הקדוש ברוך הוא על זה שזכה למדרגה גבוהה יותר ונבואה. טוב, חטא, פסוק חטא, תחזור עכשיו לתחילת פסוק חטא. אנחנו דיברנו כאן על המזבח, אז אמרנו ששלוש סיבות היה למזבח. תודה, תפילה, כי זה במקום של המזבח, ובמיוחד רש"י שם אומר שבעת שכם תתפלל על, להתפלל שם על בני יעקב כשהוא עולה לכם בשכם. אז יש כאן את המזבח, זה מקום של תפילה. מקום של מזבח זה תפילה, הודיה, יש כמובן תודה, יש תפילה של בקשה ויש תפילה של הודיה, זה אותו דבר. ויש כאן מזבח לפרסם את האלוקות, ללמד למה צריך את המזבח, על ידי המזבח. באו אנשים להקריב, כי זה בזמנם היה כנראה אחד מהמקומות האיסוף של אנשים. בעניינים מוכנים, מזבח. טוב, נחזור לפסוק ח' ויעתק משם ההרה. התרגום מתרגם ויעתק את עצמו העתיק, הסתלק מטעמן התורה. פה יש סודות בשבילי, אני לא הצלחתי להבין. רש"י אומר ויעתק, העתיק, לקח. העתיק את האוהל שלו, את המקום המגורים שלו, משכם לכאן. מה היה כאן? נראה, הוא העתיק משם ההר, הלך אל ההר. שכם זה גם בהר, לכן לא הבנתי כאן לאיזה הר. העתיק את זה להר. משם ההר, מקדם לבית אל, מזרחית לבית אל. וית אוהלו, שם הוא הייתה את העולם מזרחית לבית אל, בית אל מים, בית אל הים ממערב, ועין מקדם. מה צריך לספר לנו את כל הדברים הללו? אז רש"י אומר כאן, מדוע כל הסיפור הזה? התנבא שעתידים בניו להיכשל שם על אבון החל, להתפלל שם עליהם, בעין. זאת אומרת, הכישלון היה למעשה ביריחו, אבל העונש היה בעין, שנהרגו 36 אנשים שיצאו למלחמה עליי, ושם היה עונש על זה שהומעל בחרב של יריחו. אז זה הוא התפלל שזה, הקדוש ברוך הוא יסלח להם, לא ינהג איתם במידת הדין יותר ברחמים. לכן הוא לומד בעיר המזבח, מה שלומד, עוד פעם, תפילה. כאן, תפילה, והמזבח הקודם היה עוד היה. רק מה זה ויעתק ההר אני לא הבנתי. מה הלשון להר? איזה הר, מה החידוש כאן? מה זה ויעתק את... וגם מה חשוב לנו לדעת את השבטל מים בעין מקדם? מה זה מעניין אותנו? מה זה בא ללמד אותנו? בית אל היה חלום של יעקב, אולי בשביל זה כאן הוא הבין שזה מקום למזבח. החלום של יעקב היה סולם היה התחיל בבאר שבע, באמצע היה ירושלים, והקצה שלו היה בבית אל. אז גם כנראה, הלשון עצמו, בית אל, יפה מאוד, זה כמו בית כל, שמו של הקדוש ברוך הוא. טוב, עכשיו נחזור לעוד עניין. ויית אוהלו, תסתכלו את המילה אוהלו.
לשון זכר, אוהב שלו. אוהב. אוהלו בבב. אוהלה, אוהלה, בתורה זה לא מלוקד, אז איך קוראים את זה? אוהלה, אוהל שלה, של שר, אומר כאן הרש"י, אוהלקתי, בתחילה אתה יכול לשתות, אחר כך את שלו. מה הכוונה? למה? אז הסרטי חכמים אומר, אוהל ואומרים במירה שחייב אדם לכבד אשתו יותר מגופו, בגלל הכבוד של, של שרה. אדם צריך לכבד את אשתו קודם, אז במילה הוא דאג, אפשר להגיד אחרת גם, בגלל צניעות. קודם כל צריך לדאוג לצניעות. הבית של שרה שהגיע בתוך בית, נותן צניעות. כאן כבוד האישה, צניעות האישה, ויש כאן עריכות רבה של הרב רב סירוצקין. על שמו הרחוב סירוצקין, עוזרנו סירוצקין, כתב מאמר מאוד עמוק, שכשרוצים לבנות את העם, את מי בונים בהתחלה? את האישה ולא את האיש. יותר חשוב לבנות את האישה מאשר את האיש. במעמד הר סיני, אתם זוכרים את רש"י, כתוב, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, בית יעקב זה אנשים, קודם לאנשים ואחר כך לגברים. אומר המדרש, למה? למה את הולכת קודם לאנשים ולא לגברים? אז כתוב כמה סיבות, שהן מחנכות את הילדים, גם מזרזות במצווה. כתוב, ושם אתה גם רואה שהקדוש ברוך הוא, מה עוד עושה קודם? קודם רוצה את האישה. יש במדרש, בראשית, מדרש מאוד יפה בעניין הזה. היה חסיד וחסידה נשואים, ולא היה להם ילדים. לא היו חסידים אמיתיים, כי אז, כי אחרת למה הם הגיעו לאכזבה שהם חסידים ואין להם ילדים, אז החליטו להתגרש. היא התחתנה עם בשל, הוא התחתן עם בשל. היא הפכה אותו לצדיק, והיא הפכה אותו לרשם. הוא היה כל מיני אישה מהמדרש. אז זה מה שכאן, דבר שלישי שאנחנו לומדים פה. למה היה לא בתחילה? זה מה שאתה אומר, וזה ברור. אלמלא בית יעקב, לא היה עולם התורה קיים היום. עולם התורה קיים היום בגלל הבנות. כשהבנות רוצות תלמיד חכם, אז זה משפיע על הבנים. כשהבנות רצו עשירים ולא רצו להתחתן עם בן תורה, אז מעט מאוד נשארה, מעט מאוד נשארה. רק כשהתחיל העניין הזה שכל אחד רוצה עילוי, תלמיד חכם, והן מוכנות לשלם על תלמיד חכם, להיות בחור טוב, אפילו דורי הרבה כאלה שדורשים דירה או לפחות סכום גדול מאוד של מצד הקלה, ומשלמות את זה. אז זה מה שחיזק את עולם התורה מאוד, וחשוב שנשים לב גם לנקודה הזאת. או הלא, טיב. זה התפקיד של האישה. אז למדנו היום שני דברים, אלא איזה, אתה יכול לחלק את זה לשתיים. הדבר אחד למדנו על המזבח, הדבר השני על התפקיד של האישה, או הלוק. שאנחנו רואים בכמה מקומות שהקדוש ברוך הוא, כתוב גם כן, בזכות נשים צדקניות יצאנו ממצרים, כתוב בזכות נשים צדקניות ניגאל לעתיד לבוא, וזה מה שקרה. כשהבנות למדו בבית יעקב, נהיו יראות שמיים, השתנה כל הדור. כל הדור השתנה. טוב, עכשיו אנחנו נעבור לפסוק ט'. וישא אברהם הלוך ונסוע לגבה. קודם כתוב, ויעבור אברהם. פה כתוב, ויעתק, ופה כתוב, וישא. אינני יודע את השינויים בלשונות. אני מנסה להבין, אתם שמים לב מה שכתוב פה. פעם אחת כתוב, ויעבור. פעם אחת כתוב, ויעתק. אז רש"י אומר, ויעתק, הכוונה לקח את האוהל. לא את עצמו. וישא, הלוך ונסוע נגבה. לא ברור לי מספיק למה השינוי הלשון. הלוך ונסוע, אומר רש"י, מה זה הלוך ונסוע? נפרקים יושב כאן חודש ויותר, נוסע משם ונוטה לא במקום. וכל מסע בנגבה ללכת לכיוון הדרום של ארץ לצד ירושלים. ירושלים הייתה באמצע עולם. בסוף ארץ ישראל, זה לא מדויק. זה בכלל חד, זה די באמצע של ארץ ישראל. שהיה...
חבר'ה, זה בסוגריים, שהיה בחלקו של יהודה של נובל הגובה של ארצל הרמויה של ההחלטה. זאת אומרת, הוא אומר, נסוע דרום, הנגבה לדרום, הכוונה לקראת לכיוון של ארץ ישראל, הקדושה יותר, ירושלים. הנוח ונסוע הנגבה, לא מיד. וגם אני אראים קצת בעיה עם זה. בסופו של דבר אתה ראית בחברון ולא בירושלים, בבאר שבע ולא בירושלים. לא הבנתי את רש"י. רש"י אומר שפה המטרה היא כאילו להגיע לירושלים, ובסוף איפה נמצא בחברון או בבאר שבע. לכן אני רוצה להסביר את רש"י. רש"י אומר שהוא הלך לכיוון ירושלים, אבל הוא לא הגיע לשם. וכך היה בהיסטוריה. לא קיבלנו את ירושלים מיד. באלה שבאו לירושלים, איך התפרסו? לא יודע. אולי עודות בשביל הכפרים, הכפרים באו לעשות נעליים או בגדים, אני לא יודע. אז היה מרכז של תעשייה בירושלים, זה קשה להתפרנס. כשהפרנסה הייתה חקלאות, זה לא היה דבר פשוט. זה מה שאני רוצה להסביר פה על פי רש"י. אחרת מה הסיפור כאן? מה התורה לימדה אותנו? הוא הולך לנסוע נגמר מרש"י לירושלים, לירושלים הוא לא הגיע. הוא בסך הכל עשה שם את הגידה. הוא גר בבאר שבע, הוא גר בחברון. חברון זה טוב, כי חברון זה התחלת מלכות בדוד היה בחברון, אז זה מובן שזה כאילו זה התחלה. יסוד של האבות שם, לכן בחברון יש קברי אבות. זה כאילו הבסיס שלנו זה האבות הקדושים. חברון, שם קוראים האבות. לא היה לנו את ירושלים בעתיקה. עד שאחרי 19 שנה
נהיינו קצת יותר ראויים, אז קיבלנו אותם.